ברוכים הבאים לפודקאסט המסע. אנשים מעניינים מסביב לעולם, כאן עודד לוסקי. אני מטייל ועובד מסביב לעולם, מדי פעם מוצא אנשים מרתקים לדבר איתם. הפודקאסט אגב תמיד מצולם ומועלה גם ליוטיוב, ותמיד ברקע של אזור פסטורלי ויפה. היום אני בקמבודיה, בריזורט של 5 כוכבים, תכף אני אראה לכם. והיום אני לא מארח אף אחד. בעצם המטרה של הפודקאסט הזה והפרק הזה זה לחשוף אתכם איך הגעתי למצב שאני מטייל ועובד ולמה. איך אני יכול לעזור לכם, איזה טיפים אתם יכולים לקבל מבן אדם שמטייל ועובד כבר תקופה, ומה אתם יכולים לעשות, ואיך אתם יכולים להתחיל לטייל ולעבוד כמובן. אז אני פשוט אתחיל מהסיפור האישי שלי, ולאט לאט נתגלגל. חשוב שתבינו מי אני ומה אני ומה אני יכול לתת לכם. אז בעצם הכל התחיל, אם נלך ממש אחורה, ב-2018, אפילו קצת לפני, 2017, טסתי לארצות הברית, עשיתי הנדסאי, עכשיו ממש סיימתי את הבית ספר, התחלתי שנה של הנדסאי, סיימתי עם ההנדסאי, ונשאר לי חצי שנה עד הגיוס, זאת אומרת הגיוס שלי היה באוקטובר, ובעצם במקום לחכות עד הגיוס חצי שנה, אמרתי, אני אטוס לארצות הברית ואני אעבוד בעגלות, וזה בדיוק מה שעשיתי. עבדתי בעגלות חצי שנה, 3 חודשים בערך בקונטיקט, ועוד 3 חודשים בלוס אנג'לס, אחת מהחוויות הכי מטורפות שלי בחיים, נהניתי בטירוף, והעניין הוא התאהבתי מאוד בתחום של המחירות. זאת אומרת, הבנתי כמה אנחנו שולטים במחירה וכמה אנחנו יכולים להשפיע על בן אדם בשיחה של דקה או 2, ופתאום להפוך עם בן אדם להיות החבר הכי טוב שלו, ולהצליח למכור לו כל דבר, ולא משנה מה. ושם הבנתי כמה פוטנציאל גם יש במחירות, כי בסופו של דבר, אם יש לכם את הכוח הזה ואתם יודעים לעשות מחירות כמו שצריך, אתם יכולים למכור כל דבר לכל אחד, וכסף זה כבר לא נהיה בעיה לאף אחד. כשהבנתי את זה אמרתי, אוקיי, אני רוצה ללמוד עוד, אני רוצה להתפתח בזה עוד, אני רוצה להכיר עוד, ובאמת התחלתי לקרוא ספרים על מחירות ודברים כאלה, ומשם הגעתי לשיווק, שבעיניי שיווק זה מחירות להמונים, זה פשוט מחירות להרבה מאוד אנשים במקביל. זה לשתול מסרים, זה להעביר מסר מסוים, כדי שבסופו של דבר הבן אדם ירכוש. עכשיו בעצם, כשהתחלתי ללמוד את השיווק, למדתי את זה דרך קורסים דיגיטליים. אגב, כל מה שאני מספר לכם זה משאלות שאנשים שאלו אותי לאורך הדרך, של איך התחלת, מה עשית וזה, אז אני תוך כדי גם עונה על שאלות של איפה למדתי. אז למדתי דרך קורס דיגיטלי. לקחתי קורס דיגיטלי של מרצים גם ישראלים בתקופה הזאת, וגם של כל מיני יזמים מחול, כאלה שבנו כל מיני משפחים מאוד מורכבים. משפחים זה תהליך שיווקי. וככה למדתי והתפתחתי והתחלתי לעשות שיווק שותפים. שיווק שותפים זה בעצם לשווק מוצר של מישהו אחר, במידה והצלחתי למכור. אני משקיע את הכסף, זאת אומרת, אני משווק, אני שם את הכסף על הפרסום, הצלחתי למכור, הוא מביא לי עמלה. ואז זה יכול להיות לי מדיד ברמה של, לצורך העניין, אני יודע שעלה לי למכור את המוצר שלו 10 שקל, העמלה שלי היא 20 שקל, אז הרווחתי 10 שקלים על כל מוצר כזה. וככה באמת התנהלתי תקופה, עד שהגיעה הצעה לנהל פרסום של חבר, שהיה לי חבר אז בפייסבוק, שאבא שלו היה צריך פרסום, היה להם חנות רהיטים אז, ובאמת אחרי תקופה שעבדתי איתם, בפסח זה היה, עשינו איזה מבצע ביחד, והצלחנו להגיע למחירות מאוד מאוד יפות, אם אני זוכר נכון, זה היה שילוש של המחזור או משהו בסגנון, וזה היה מאוד מרשים, ואז שם נפל לי האסימון והבנתי כמה אני טוב. ואז אמרתי, רגע. עצרתי הכל, ועשיתי תכנון מחדש, ואמרתי, אוקיי, זה תחום מטורף וזה העתיד, ואני רוצה ללמוד את זה, והתחלתי ללמוד כל דבר שאפשר היה ללמוד בדיגיטל, אם זה בניית אתרים, אם זה מערכות דיוור ו-SMSים, ואם זה שיווק בעוד פלטפורמות כמו גוגל ויוטיוב, ואם זה כל דבר שבאמת היה אפשר לקטוף וללמוד, למדתי וקניתי קורסים והתפתחתי וניסיתי ללמוד עוד, ובאמת ככה התגלגל הדברים, ומשם עברתי, היה לי עסק והיה לי 3 עובדים, והתחלנו להתנהל ועשינו בניות אתרים לאנשים, ובניות של דפי נחיתה, ותהליכים ושיווק ומה לא. וכל התהליך הזה בעצם קורה תוך כדי שאני בצבא. וזה היה לי תקופה מאוד מאוד קשה ועמוסה, ולא ידעתי לנהל לחצים, ולא ידעתי להיות בעל עסק בתקופה הזאת, כי הייתי מאוד ילד, ולא ידעתי לנהל את ההתנהלות שלי מול העובדים, ופשוט זרקתי את עצמי למים העמוקים, וגם אמרתי לעצמי, אתה תתמודד, שבפועל לא היה לי את הכלים להתמודד, ולונג סטורי שורט, היה לי תקופה של הצבא מאוד מאוד קשה עם העסק, החלטתי שאני רוצה שנייה להירגע. אז מה שקרה, השתחררתי פשוט לתוך הקורונה, וזה היה לי סופר קשה, כי עד שחיכיתי לשחרור שלי לפרוץ, לעשות דברים עם העסק, להתפתח, בום, קורונה, אני נעול בבית, עובד רק מהבית, והייתי עובד 16 שעות, 15 שעות ביום לפעמים, כי לא היה לי דבר אחר לעשות, אז הייתי רק על המחשב כל היום, ולאט לאט זה הצטבר וסבלתי ממש, והרגשתי שאני חייב שינוי. באותם ימים,
חיפשתי לקרוא איזה ספר, יש לי תמיד ספרייה כזאת של ספרים שעומדת בחדר, והסתכלתי ואמרתי, אני אבחר איזה ספר טוב, ומתוך כל הספרים צצה האלכימאי. ואז אמרתי, וואו, כאילו, האלכימאי זה בול הספר שאני צריך. ככה הרגשתי, לא יודע, תפסתי אותו, קראתי את המאחורה, אמרתי, וואו, זה כאילו בן אדם שהולך אחרי החלומות שלו. קראתי את האלכימאי, באותו יום סיימתי אותו. הייתי כל כך מודע מהספר הזה, ואחריו הבנתי. כולנו בעצם צריכים ללכת אחרי הלב שלנו, והלב שלנו זה המקור שלנו להבין מה הייעוד שלנו, ולכל אחד יש ייעוד בעולם, ומשם יש לכם סימנים לאורך הדרך שאומרים לכם שאתם במקום הנכון. על זה אני אדבר בהמשך. אז עשיתי שינוי, החלטתי שאני רוצה לעבור לגור במרכז, עברתי לגור בתל אביב, ותוך כדי התחלתי לעבוד עם אלון אולמן, מנטור, איש עסקים, יזם, והתחלתי לנהל אותו שיווק. בהתחלה זה היה שיווק דיגיטלי, ואז לאט לאט באמת התפתחתי שם וגדלתי, ותוך כדי עשיתי את הסדנאות שלו גם, ולמדתי הרבה דברים על עצמי, על החיים, על כל מיני כיוונים והתפתחויות, וזה היה מדהים. בסופו של דבר התפתחתי מאוד, ומה שקרה מעבר לזה, זה שהתפתחתי ברמה השיווקית מאוד. פתאום הראש שלי נפתח להבין שהתהליכים השיווקיים הם הרבה יותר עמוקים, ואפשר לעשות דברים הרבה יותר מטורפים ממה שחשבתי, וכבר היה לי את הכלים. זאת אומרת, ידעתי לבנות אתרים, ידעתי לשחק עם מערכות כלשהם, ומשם התפתחתי וגדלתי. ממש לאחר מכן, התחלתי לקבל לקוחות, ויום אחד אני נסעתי לסיני, ואני בסיני יושב על החוף, ואני חושב, אני אומר, בוא'נה, אני כאילו עובד מהמחשב, והחלום שלי היה לטייל בעולם, לראות עולם, לטייל בעולם, לעשות דברים מטורפים, לחוות כמה שיותר חוויות, לפני שלא יודע מה יהיה. אני מאוד מאמין שהחיים שלנו הם לא צפויים, ואמרתי, וואו, הגיע הזמן שלי באמת ליהנות מהעולם, ואני יכול לעשות את זה כי אני עובד מהמחשב, אז למה לא? למה לא לטייל ולעבוד? אז כדי שלצבור ביטחון, בניתי לעצמי סוג של תוכנית. התוכנית הייתה שאני צריך לעשות כל מיני תהליכים שיווקיים, וכל מיני תהליכים לבנות בסיס כלשהו, לעלות סרטונים, לצבור תוכן, קהל, כדי להגיע למצב שאני אטייל בעולם, ואני לא ארוויח רק מלקוחות, אלא אני גם ארוויח מיצירת תוכן איכותי. ובאמת עשיתי את זה. עקבתי אחרי התוכנית, ובינואר, קצת לפני, הגיעה הזדמנות, טסתי לזנזיבר. בזנזיבר עבדתי, ניהלתי שיווק ל4 מלונות, ובנוסף גם ניהלתי בחלק מהזמן את המלונות עצמם. היה שם הזדמנות מטורפת, ומשם צמחתי וגדלתי והגעתי לכל הדבר הזה. ומשם המשכתי לטייל. טיילתי לתאילנד, ועכשיו אני בקמבודיה. אז אני כבר חצי שנה מטייל ועובד, ויש לי כל כך הרבה מה להגיד על זה, וכל כך הרבה מה לשתף. ואני פשוט יענה על שאלות שאנשים שאלו אותי לאורך הדרך, כל מיני ישראלים שפגשתי, יזמים שפגשתי, אנשים שהחלום שלהם זה לטייל ולעבוד, ואנשים שאפילו לא הבינו בכלל שיש דבר כזה וזה קיים. אז אני היום אחשוף בפניכם באמת את כל האופציות, ואיך זה קורה, ומה מרגישים, ואיך זה עובד, ואיך לנהל את עצמכם תוך כדי, והאם יש שגרה או אין שגרה, ואני פשוט אתחיל לענות על שאלות. אז חלק מהשאלות הן כתובות, חלק מהשאלות הן אצלי בראש. אז בואו נתחיל מהשאלה הפשוטה שמדברת על הלבד. אז הרבה שואלים אותי, מה, אתה לא מרגיש לבד, אתה לא מרגיש בודד? אז אני חושב שקודם כל ברור שכן, אבל כשאתם מטיילים לבד תקופה ואתם עם עצמכם לבד תקופה, אתם לומדים לאהוב את הלבד. וכשלומדים לאהוב את הלבד, זה אומר שלומדים לבנות שגרה. מה הכוונה? אני עכשיו נמצא במקום, בכל מקום שאני הולך אליו, אני מחפש איפה החדר כושר הקרוב לצורך העניין, ואני הולך ואני עושה ספורט, שזה משהו שעוזר לי ותורם לי מאוד. זה נגיד דבר אחד. דבר שני, זה בעצם מעבר לספורט, זה לבנות לעצמי סוג של שגרה. אם זה בבוקר לעשות מדיטציה, בערב לעשות מדיטציה, לקרוא ספר, לעבוד בשעות מסוימות, או לא לעבוד בשעות מסוימות, או בימים מסוימים, ואז אני יודע שיש לי את הזמן החופשי שלי לעשות מה שאני רוצה. ובעצם כשזה ככה, אז אני יכול לנהל לעצמי את הזמן, גם תוך כדי טיול. עכשיו, משהו קשה שהיה לי מאוד קשה להתחלה לעשות ניתוק. אז בעצם כשטסים לחופשה, תחשבו שעכשיו אתם עובדים, לקחתם ימי חופש מהעבודה, ואתם טסים לחופשה של שבועיים, התחושה היא מדהימה. זאת אומרת, אתם מרגישים בחופש אמיתי. עכשיו, כשאתם מטיילים ועובדים, זה לא מרגיש ככה, כי יש לכם מחויבות לעבודה. וכשיש לכם מחויבות לעבודה, אתם צריכים להיות טיפה יותר... אני אומר את זה על עצמי, כן? אני הייתי צריך טיפה יותר ללמוד איך לעשות את הסוויץ' אוף לעבודה, ולהפעיל את הווקיישן מוד. ללחוץ על כפתור שאומר, עכשיו אני מרגיש בחופשה. וזה היה לי מאוד מאוד קשה בהתחלה, ולא ידעתי לעשות את זה, ותמיד הייתי קצת לא נהנה עד הסוף מהנופים המטורפים, ומזנזיבר, או מהיופי שיש, עד שלמדתי להבין שהכל בסדר, עבודה זה עבודה, והחיים זה משהו אחר, ותמיד אפשר ליהנות, והכל בסדר גם אם
דברים קצת מתעכבים, או שלקוח קצת יחכה, או שלא יודע מה, והבנתי שלפעמים יש דברים יותר חשובים, והדבר החשוב זה אנחנו. וככה אפשר באמת ליהנות, ולקחתי את הדבר הזה, וזה לא שהזנחתי את הלקוחות שלי חלילה, אבל הפכתי את זה ליותר חופשה ועבודה במתכונת שאני יכול להכיל. הקטע של הבדידות, אני חושב שבאמת תקופה שהייתי לבד היה מספר ימים בודדים. זאת אומרת, כשאתם מטיילים לבד, היתרונות בלטייל לבד, זה קודם כל שאתם מחדדים את הכישורים החברתיים שלכם. סתם דוגמה, אתם רוצים לצאת בערב לבר, לשתות משהו, או רוצים לצאת למועדון, ואין לכם עם מי לצאת. עכשיו בארץ נגיד, או שאתם מטיילים עם חברים, אז זה מובן מאליו שאתם יוצאים עם החברים, ואם החבר לא רוצה לצאת, לפעמים אתם לא תצאו. אבל כשאתם לבד, זה רק אתם. אז בעצם, זה או שאתם יוצאים, או שאין ערב, ואז אתם מכריחים את עצמכם לצאת, ויושבים, ושותים בירה. פתאום רואים שאנשים מתחילים לדבר איתכם, או שאתם מתחילים לדבר עם אנשים, ופתאום הכישורים החברתיים שלכם עולים רמה, אתם יותר מודעים לסביבה, אתם יותר מחפשים, אתם יותר יוזמים, אתם יותר עושים, וזה מדהים, כי אני מרגיש שהיום הכישורים החברתיים שלי, גם לשמור על קשר עם אנשים, התחדדו, גם על לפתח קשרים התחדדו, וזה מצחיק להגיד, כי אני חושב על זה הרבה, אני חושב על התקופה של פעם. זאת אומרת, פעם לא היה טלפונים, לא היה אינטרנט, לא היה כלום. אנשים שהיום מטיילים בעולם, או עושים טיול אחרי צבא לצורך העניין, היו פשוט מחוברים לעולם, וזהו. ולצורך העניין, היינו עכשיו נוסעים למקום, אין להם עם מי לדבר, הם לא יכולים לעדכן את אמא, נסעתי מפה לפה, או לדבר עם חבר שהם הרגע פגשו, ולהגיד לו, אני בדיוק נוסע, אם אתה רוצה להצטרף אליי בדקה האחרונה, או משהו כזה, יש עוד מקום באוטובוס, אין, הכל קורה בסנכרון מושלם עם העולם, ובוא נגיד, גם היום אם אתם רוצים, אתם להתנתק מהטלפון, זה כמעט בלתי אפשרי. למה? כי כל האנשים האחרים עם טלפון. אז זה לא באמת ניתוק. אז פעם זה באמת היה ככה, והיום זה הכישורים החברתיים שלנו, בוא נגיד, נחלדו בגלל שיש לנו טלפונים. אז כשאנחנו קצת לבד, ואנחנו קצת מרגישים נבוכים, אנחנו פשוט מוצאים את הטלפון, מסתכלים עליו, וזה כאילו מונע מאיתנו להרגיש נבוכים או משהו, ואני לא יודע, זה שטויות. עדיף ליצור קשר עם אנשים, עדיף לדבר, ורק כשאני פה בטיול, אני פתאום מבין את זה, לעומת שאני בישראל, ואני לא יודע, בוא נגיד, נשחק אותה כאילו כדי לא להרגיש לבד, לא להרגיש נבוך, אבל פאק איט, כאילו, יש כל כך הרבה הזדמנויות בחוץ, ויש כל כך הרבה אנשים להכיר בכל מקום, ואם רק תפתחו את העיניים ותפתחו את הכישורים שלכם, אתם יכולים לפתוח פתאום קשרים מטורפים ואנשים. ואני הולך לסיכום של הדבר, בעצם שמה שקרה איתי זה שאני פגשתי כל כך הרבה אנשים, מכל מיני תרבויות ומקומות. סתם דוגמה, כשהייתי בפאי, היה לי חבר שהוא מבלגיה והוא חצי ישראלי והסתובבתי איתו. פגשנו שם מישהו שקוראים לו ברנדון, והוא בעצם יש לו סיפור מטורף, וגם איתו טיילנו תקופה, ואחרי זה המשכנו משם, ופגשתי מישהו בריטי, שאגב זה סיפור מצחיק איך פגשתי אותו, היינו במועדון, והוא היה נראה סופר ישראלי, ואז אמרתי לו, אחי, מה העניינים? ובכלל לא היה בריטי, ואז הוא אומר לי, אני בריטי, והייתי בטוח שהוא עובד עליי. קיצור, מפה לשם נהיינו חברים מאוד טובים, ואני והוא טיילנו שבועיים ביחד בצ'אנג מאי, הלכנו לכל מיני מקומות, היה ממש מצחיק ומגניב, וכאילו באמת אף פעם לא באמת הייתי לבד, ואז הגעתי לקמבודיה. ביום הראשון שלי בקמבודיה, אני מסתובב ברחוב, פתאום אני רואה חבורה של ישראלים, מה העניינים, יושב איתם, יום למחרת הולכים לסדר פסח, יושבים, מכירים עוד אנשים, כולם יום למחרת נוסעים לאיזה אי, אמרו לי בוא תצטרף, הצטרפתי, וכן הלאה וכן הלאה. זה תמיד מתגלגל ככה, כשאתם פתוחים לעולם ופתוחים לקשרים, דברים קורים ומתגלגלים, וזה למה אני תמיד דוחף אנשים לטייל, וגם לטייל לבד. כשאתם מטיילים לבד, תמיד נדחפים לתוך סיטואציות, וזה מדהים. זה מדהים איך דברים מתגלגלים. אז זה לגבי לטייל לבד, נתתי וואחד תשובה, מה זה תשובה? עכשיו, עוד שאלות, לגבי ביטחון וכסף. אז קודם כל אני חושב שתלוי בזמן המסע שאתם רוצים לטייל בו, אם זו תקופה של חצי שנה, אם זו תקופה של שנה, אם זו תקופה של שנתיים, אם זו תקופה של לנצח, צריך בהתאם לזה שיהיה תוכנית כלשהי. והתוכנית כוללת בתוכה לצורך העניין, אני עכשיו רוצה לטייל חצי שנה, אז בוא נגיד שאני רוצה שיהיה לי גם חיסכון בצד, אוקיי? נגיד 30,000 שקל, 20,000 שקל בצד, שאני ידע אוקיי, אני עובד, אני עושה כסף. אני יכול לחיות מהכסף הזה, אבל ליתר ביטחון שיהיה לי כסף בצד. שיהיה לי איזה משהו שאני אסתמך עליו, שאני ידע, שאני יכול לחיות ממנו, במקרה ואין לי לקוחות, קרה משהו, אני לא בא לי לעבוד איזה חודש, אז יש לי כסף, הכל בסדר. אז זה התנהלות נכונה. עכשיו, לגבי איך ליצור לקוחות ודברים. אני אספר לכם על הזדמנויות שקרו לי פה, הכרתי פה כמה אנשים. זה סיפור ממש מגניב. טסנו, הגענו לתאילנד, עכשיו בתאילנד, בתחילת תאילנד,
אני הייתי עם 3 חברים, אחד מהם בן דוד שלי, וטיילנו ביחד, הגענו לבנקוק, ומבנקוק טסנו לצ'אנג מאי. צ'אנג מאי זה בצפון תאילנד, עיר מדהימה, ובטיסה לצ'אנג מאי, אני יושב ליד מישהו ועוד מישהי, ומפתחים שיחה. פה לשם הוא מספר לי שיש לו פסטיבלים שהוא עושה בארצות הברית, והוא יוזם וזה, והוא בן 24, ומפה לשם דיברנו, שמרנו על קשר, עקבנו אחד אחרי השני באינסטגרם, חזרתי לבנקוק, הוא ראה שאני בבנקוק, הוא שלח לי הודעה, אמר לי בוא נשב, אנחנו יושבים, מדברים קצת על העסקים, מדברים על כל מיני הזדמנויות וכל מיני דברים, הוא אומר לי תקשיב, אני מוכן להשקיע בך, אני רוצה להשקיע בך $100,000. אמרתי לו מה? הוא אומר לי כן, אני סומך עליך, אתה נראה לי בחור רציני, אתה נראה לי בן אדם שיודע מה הוא עושה, אני רוצה להשקיע בך $100,000 בפרויקט הזה. עכשיו זה סתם כדוגמה קטנה לדברים שיכולים לקרות לכם במסע. אם אתם פתוחים מספיק ואם אתם על זה מספיק. עכשיו, יש עוד מיליון סיפורים כאלה, באמת. לי אישית יש איזה 3-4 סיפורים כאלה, אבל שמעתי אנשים שיש להם גם סיפורים כאלה, וזה מדהים. ואני חושב שתמיד יש הזדמנויות בכל מקום, והמטרה היא באמת לדעת לתפוס את ההזדמנויות האלה, וליהנות מהם או לא ליהנות מהם, הכל בסדר. גם לצורך העניין, אני לא הלכתי על ההזדמנות הזאת, כי היה יותר חשוב לי לטייל מאשר לעשות כסף. היה לי תקופה שעשיתי בכסף, ועכשיו יותר חשוב לי לטייל מאשר לעשות כסף, יותר חשוב לי ליהנות, ויותר חשוב לי להתפתח במסע הזה, מאשר לעשות כסף, כי לכל דבר יש את הזמן שלו, ואני לא מפחד, תמיד יש הזדמנויות, ותמיד אפשר יהיה לעשות כסף. ואני הולך למקום של לגבי כסף. אם לא ראיתם, אני מאוד ממליץ לעצור אולי לרשום על הסדרה Undercover Billionaire. Undercover Billionaire. אז בעצם הסדרה הזאת זו סדרה שמדברת על מיליארדר, שלקחו אותו, בלי כלום, למקום שהוא לא מכיר בו אף אחד, זרקו אותו במקום הזה עם טלפון, $100 וטנדר, והוא צריך תוך 90 יום להגיע ל$1,000,000. אז זו סדרה מטורפת, והוא מצליח, אני אעשה לכם ספוילר, הוא מצליח להגיע ל$1,000,000, ומה שאני גרם לי להבין מהסדרה הזאת, שהכל אפשרי. הכל אפשרי, אני אסכם את התובנות שלי מהסדרה הזאת, ואני גם אסביר למה אני מספר את זה. בסופו של דבר, מה שקרה שם, זה רואים בן אדם עם ביצים של בת יענה, שלא אכפת לו לעשות כלום, כאילו הוא לא חושב פעמיים, הוא שם all in. מה הכוונה? נגיד עכשיו הוא הרוויח, הוא הלך עם $100 האלה, קנה, היה כמו יום העצמאות בארצות הברית, הוא הלך קנה שטויות של יום העצמאות, כמו, אתם יודעים, קישוטים כאלה, ומשקפיים כאלה זוהרים, וכל מיני שטויות כאלה, ופשוט הלך ברחוב עם עגלה, ומכר את הצעצועים האלה. מ$100 הוא עשה $400. עכשיו, הוא השקיע את כל $100 שהיה לו בכלל, בעולם, ויש מצב שהוא היה לא עושה הכנסה מזה, מפסיד את $100, מפסיד את המשחק, והלכה התוכנית. אבל הוא לא מעניין אותו בכלל. הוא בטוח ב1,000,000% שהוא הולך למכור, והוא הולך לעשות את זה, והוא יעשה מה שצריך כדי למכור, וככה זה היה. ולאורך כל התוכנית זה מה שהוא עושה. אחרי $400, את $400 את כולם, הוא לקח טק, השקיע במשהו, עשה מהם $800, וכן הלאה וכן הלאה. וזה מטורף לראות. זאת אומרת, אם יש לכם אמביציה, ואם יש לכם כוח, ואם אתם לא מפחדים, ויש לכם ביצים, ועוד משהו חשוב, יש לכם כישורים חברתיים, אתם יודעים לרתום אנשים יחד איתכם לתוך מטרה, הכל אפשרי, וכסף זה באמת באמת לא כזה מסובך. אז אני באמת אומר שכשיבוא הרגע, ואני ארצה לתת את הבוסט, אני אתן את הבוסט, ואני לא מפחד, כי אני יודע שכסף זה לא העניין, העניין הוא אני. כמה אני מוכן להשקיע, כמה אני מוכן לתת, ושם אני אמדד. והתוצאה זה כסף. אז כרגע זה טיול. כרגע אני באתי ליהנות, אני עבדתי משהו כמו 5-6 שנים, אפילו בחישוב לאחור, גם כשהייתי בארצות הברית וטיילתי, עבדתי בעגלות, לא טיילתי באמת. זאת אומרת, לא היה לי מנוחה באמת מגיל 15 בערך, מאז עבדתי מלצרות וכן הלאה, עד היום, והחלטתי שעכשיו אני רוצה יותר לנוח. אני עדיין עובד, כמובן, אני לא מצליח לעצור את הגלגל הזה, אבל אני היום יותר יודע לנוח, יותר יודע ליהנות מהטיול, ויותר צובר חוויות. אבל אני כן חושב שאני הולך לבנות כל מיני תהליכים שהולכים להיות אוטומטיים ולשרת אותי בטיול. מה הכוונה? יש היום הרבה דברים והרבה טכנולוגיות שהייתי ממליץ לכם לחקור, כמו ה-AI, שזה מאוד מאוד חדש ומאוד מתוחכם. אני מאוד נמנעתי מזה בהתחלה, כי זה מפחיד, ואני עד עכשיו חושב שזה מפחיד. אבל לצורך העניין, בתחום שלי, זה מקצר זמנים בצורה שהיא מטורפת. זאת אומרת, אם אני עכשיו רוצה לבנות משהו שלקח לי יומיים, עכשיו זה ייקח לי שעה. וזה מטורף, ואני עושה עבודה פי כמה יותר קלה גם. אז אני חושב שהיום כל אחד, אם הוא באמת חכם ומוכן להשקיע ומוכן לרתום את עצמו, יכול לעשות הרבה מאוד כסף אונליין, וזה רק עניין של מיינדסט. כמו שאמרתי לכם, בתוכנית של Undercover Billionaire, ממליץ למי שקשה לו להאמין לראות את הסדרה, זו סדרה שנותנת מלא אמונה,
כי רואים בן אדם שמכלום מגיע ל1,000,000 דולר, זה ב-90 יום. ובואו נמשיך לשאלה הבאה. אז שאלו אותי מה לגבי זוגיות בזמן המסע. אז זה מתחלק לכל מיני כיוונים. זוגיות לנהל מרחוק בזמן המסע, אני פחות מאמין בזה, זה נראה לי סופר קשה ולא הגיוני וריאלי, כי יש מדינות יש חלקים שאין קליטה, ויש מדינות שאי אפשר לדבר, ויש דברים שאי אפשר לעשות מרחוק. גם אם נגיד לצורך העניין אני בא לביקורים מסוימים וכאלה, זה עדיין לא... כאילו אם זו מערכת היחסים ארוכת שנים, ויודעים שזו תקופה מוגדרת לזמן, יכול להיות, אבל עדיין זה מאוד קשה. אני חושב שגם הרבה אנשים שרוצים לטייל בעולם, רוצים ליהנות מכל מה שיש לעולם להציע, אז יהיה להם קשה ללכת למערכת יחסים, אלא אם באמת הם החליטו שזו תהיה אחת וכן הלאה וכן הלאה, אבל אני יודע שהרבה זוגות נפרדים לפני טיולים. עכשיו, מהצד השני, לטייל ולעבוד ביחד עם בת זוג, לגבי זה אני חושב שזה מדהים. אני חושב שזה מטורף לעשות את זה ביחד. אם שני האנשים עובדים ושני האנשים משלימים אחד את השני בתור זוג, גם ברמת העבודה, זה יכול להיות מדהים לטייל ביחד, וזה כוח פי 2 יותר חזק מבן אדם אחד מן הסתם. אז כן, חד משמעית אני ממליץ לטייל ביחד ולעבוד. עכשיו, המטרה היא זה שהם מקצועות משלימים. דיברתי על זה, אבל אני אזכיר. זאת אומרת, לצורך העניין, אני עובד בשיווק דיגיטלי, אז אם נגיד הבת זוג שלי הייתה עובדת בעריכת וידאו, אז אני יכולים לשחק ביחד. מה הכוונה? אנחנו לוקחים וידאו מהלקוח, היא עורכת את הוידאו, אני לוקח את הוידאו שהיא ערכה לפי מה שאני הבאתי לה, וביחד אנחנו חושבים, ומפה עושים על זה קמפיין ממומן לצורך העניין, ויש לנו את התוצר הסופי ביחד. זאת אומרת, היא הביאה את החלק האחד בפאזל, אני הבאתי את החלק האחר בפאזל, ביחד יש לנו פאזל שלם, וזה יכול לעבוד טוב ביחד, ושנו מרוויחים. טוב, תשאלו אותי איך אני מרוויח כסף. אז נכון לעכשיו יש לי לקוחות שאני עושה עבורם שיווק דיגיטלי. מה זה שיווק דיגיטלי? אני אכנס קצת ואני אסביר. אז שיווק דיגיטלי, מה שאני עושה, זה מאוד קשה להסביר את זה על רגל אחת, אבל זה בעצם כל התהליך, מהשלב שבן אדם רואה פרסומת בפייסבוק או אינסטגרם, יוטיוב, גוגל, לא משנה, עד לשלב שהוא קונה. זאת אומרת, כל התהליך הזה, מא' ועד ת', זה מה שאני מגדיר שיווק דיגיטלי, ובתכלס זה נקרא לבנות משפחים. מה זה משפך? משפך שיווקי זה תהליך שבן אדם עובר שלב אחרי שלב, מצטמצמים אנשים שנופלים בדרך שהם לא רלוונטיים, עד שמגיעים ללקוח האידיאלי, והלקוח האידיאלי נמצא בסוף המשפך בקצה. עכשיו, איך עובד התהליך ממש? לצורך העניין, קופצים לכם פרסומות בפייסבוק. עכשיו, אני לא יודע אם אתם יודעים, הכל מנותח לרמת כל דבר. אתם גוללים עכשיו באינסטגרם, האינסטגרם סופר שניות, יש לו ממש טיימר על כל פוסט שנעצרתם, איפה העיניים שלכם מסתכלות, על מה דיברתם, על מה לא דיברתם, עם מי התכתבתם, האם שלחתם את זה למישהו, האם שמרתם, האם כל דבר כזה או אחר נשמר במאגר, פלוס יש להם את וואטסאפ מן הסתם, יש להם את פייסבוק, אז באמת יש להם טונה של מידע עליכם, האלגוריתם מנתח את זה כל הזמן, ואז מה שקורה, מציגים לכם פרסומות. עכשיו, אנחנו בתור המשווקים יכולים להשתמש בדאטה הזאת, אחרי שהרצנו פרסומות, להבין איך הקהל עובד. סתם כדוגמה, הרצתי פרסומת, אני מתוך הפרסומת הזאת יודע שכל מי שצפה בפרסומת, 50% מתוכם התעניינו, נשארו על הפרסומת, 50% האחרים לא התעניינו, המשיכו הלאה, גללו. מתוך ה-50% שהתעניינו, 25 נגיד מתוכם לחצו. ומתוך ה-25 שלחצו, 5 רכשו. אוקיי? סתם דוגמה. עכשיו, בכל אחד מהתהליכים שפירטתי, סתם דוגמה, יש נגיד עכשיו את האלה שיצאו בהתחלה, זאת אומרת, המשיכו לגלול. אז להם אני הולך להציג מודעה אחרת, שהולכת לתפוס אותם בצורה אחרת. לכל מי שלחץ והתעניין ובסוף לא רכש, אני אתן לו כנראה הצעה יותר אטרקטיבית, כמו קופון, אחוז הנחה, או מוצר אחר שיכול להתאים לו יותר, בהתאם להתנגדות שלו. גם את זה אנחנו לומדים ומבינים איך ללמוד התנגדויות תוך כדי השיווק. וכל מי שנגיד רכש, אני לוקח אותו, יוצר ממנו קהל ואומר, הנה, זה האנשים שרכשו, מביא את זה לפייסבוק ואינסטגרם, תביא לי עוד אנשים שהאופי שלהם זה. עכשיו, בגלל שיש להם את כל הנתונים, הוא עושה ניתוח של הדאטה, הוא מתחיל לפרסם את זה בצורה יותר מדויקת לאנשים שיותר דומים לקהל יעד. אז יש הרבה דברים, יש הרבה שיטות, שיווק דיגיטלי זה מטורף, ואפשר לשחק עם זה לכל הכיוונים. ולצורך העניין, גם אם יש אתר, אז כשאתם נכנסים לאתר כלשהו ויש לכם עוגיות, העוגיה מורידה לכם קובץ מסוים למחשב, שזה העוגיה ששומרת עליכם נתונים, ואז כשאתם חוזרים לאתר הזה פעם נוספת, יודעים מי אתם, מה אתם, מה הנתונים, מה עשיתם באתר, איפה גללתם, איפה הלכתם, למה יצאתם, ובזה אפשר להשתמש כדי לשווק לכם עוד דברים. אז זה עולם מטורף, וכן, המידע שלנו נמכר והכל, אבל צריך גם לדעת להיות בצד
עושה מזה כסף, ואני חושב שגם ככה כולנו נשאבים לתוך הרשתות החברתיות, לצערי, אז לפחות לנצל את המומנט מהדבר, ואפשר לשחק עם זה. אז זה מה שאני עושה. עוד שאלות ששאלו אותי, שאלו אותי לגבי נגיד מיסים. אז אני אפרט מה שהרואת חשבון שאני דיברתי איתה אמרה לי, אז זה מה שאני יודע, ברור שאני לא גורם מקצועי, אבל זה עובד ככה. לצורך העניין, ברגע שאתם מטיילים בעולם ואתם מרוויחים כסף, ואתם נחשבים תושבי ישראל, לא אזרח, אלא תושב, אז אתם מחויבים לשלם מיסים למדינת ישראל. יש מדינות שמחייבים אתכם לשלם מיסים גם למדינות עצמם, אבל אתם צריכים לשלם מיסים למדינת ישראל בעצם, לא משנה איפה אתם בעולם, ובעצם בסיטואציה הזאת יש כל מיני פתרונות, אחד מהם זה לנתק תושבות, זה לגור בחו"ל תקופה מסוימת, לפתוח חברה במקום אחר, בנק במקום אחר, לקבל הכנסות ממקום אחר, למשך תקופה של כמה שנים, ואז אפשר לחזור כתושב חוזר ולקבל הטבות מס. מי שמתכנן לטייל מעל 4 שנים, לפחות בין 4 ל-6 שנים, זה רלוונטי לו. מי שפחות, כנראה שעדיף לו להמשיך ולשלם ביטוח לאומי ואת כל הדברים, ולא לנתק תושבות. זה פחות או יותר, זה מה שאני יודע. אוקיי, אני אספר לכם על המדינות שהייתי עד כה, שאלו אותי על המקומות, יעדים, סיפורים וכאלה. אני אספר לכם, הייתי בזנזיבר, 3 חודשים במצטבר, שזה אפריקה. עשיתי גם אחרי זה טיול בטנזניה בספארי. זה מקום מדהים, אין מה להגיד, זה מקום שהגישה שם, הכללית באפריקה, זה אקונה מטאטה, ממש כמו בסרט של מלך האריות, ואקונה מטאטה זה בלי דאגות. זאת אומרת, אין דאגות, הכל בסדר, וזה אנשים שבאמת אין להם הרבה. אין להם כמעט כלום. הם לא עושים כסף. השכר הממוצע שם, השכר המינימום נראה לי זה $150 לחודש, והם עובדים כל היום בשביל השכר הזה. אז באמת אין להם הרבה כסף, ובאמת הם אנשים מאוד מאוד צנועים, והם באמת אנשים מאוד מאוד שמחים ומאושרים, וזה מדהים לראות ולחוות את התחושה הזאת כשאתם נמצאים שם. מצד שני הם גם מאוד מאוד איטיים. לי היה מאוד קשה כי עבדתי איתם במשך 3 חודשים. היה לי עובדים מטנזניה, מאפריקה, והמנטליות שלהם מאוד שונה. אנחנו הישראלים מאוד ממהרים, מאוד נמרצים, מאוד עושים דברים בקצב מהיר ולחוצים, והם בצ'יל, הם יכולים לקחת משהו 3 שעות, 4 שעות מבחינתם, וכאילו לא מבינים מה אתה רוצה. אני אתן סיפור כדוגמה. היה יום אחד שישבנו שם במלון, והיה בעיה בבוקינג, לא היה אפשר לקבל הזמנות, ואני בא, אני אומר למייקל, העובד שלי, מייקל, מהר, תרוץ, תביא את המחשב מהקבלה. הוא אומר לי, כן, כן, כן. והוא הולך להביא את המחשב מהקבלה, הבן אדם נעלם ל3 שעות. ואני מנסה להתקשר אליו, הטלפון שלו מצלצל לידי, זאת אומרת, הוא השאיר את הטלפון לידי, אין לי דרך להשיג אותו. אמרתי, טוב, אני אלך בעצמי אביא את המחשב מהקבלה. אני הולך להביא את המחשב מהקבלה, הוא לקח אותו. לקח, נעלם ל3 שעות, חוזר אחרי 3 שעות, מה, אני לא יודע על מה אתה מדבר, אני לא זה. זה המנטליות, פחות או יותר. עוד סיפור מצחיק שהיה לי, אז כשהייתי בזנזיבר, כל המשפחה שלי, האחיות, הילדים כולם, טסו לצרפת, ובצרפת הם הלכו לדיסנילנד, המטרה שלי היה זה לבוא ולהפתיע אותם, לא לספר להם שאני מגיע, אף אחד לא יודע שאני בא, וזה מה שעשיתי, ולקחתי טיסה מטנזניה, מאפריקה, לפריז, וזה טיסה עם קונקשן בקניה, והקונקשן שלי היה אמור להיות 1 שעה, ובפועל יצא שהוא 8 שעות, הודיעו לי את זה כמה שעות לפני שהגעתי. אני מגיע, אני אומר כאילו 8 שעות עכשיו וזה, איך אני אעביר בשדה תעופה? מגיע לשדה, בא אליי מישהו, אומר תקשיב וזה, יש לכם מלון לזמן הזה, והסעות והכל, תוכלו לישון, לחזור מתי שיש לכם את הטיסה ויהיה בסדר. אמרתי טוב, נו. נוסעים, מגיעים למלון, מלון מוזר. קודם כל לקח מלא זמן עד שהגענו, זה היה איזה 4-5 שעות של תהליך, באמת. לחכות בתורים עד שהאוטובוס הגיע, עד שעלינו לאוטובוס, אחרי זה עד שכאילו הם נסעו וזה, כי זה אפריקה, אין מה לעשות וצריך להבין את זה. הגענו למלון, המלון הכי מוזר בעולם, מלון רדוף רוחות בחיי, כל האנשים שם היו מוזרים, הכל היה מוזר ומצחיק וזה ובאמת היא חילקה לנו מפתחות לחדרים, ואני שואל אותה, טוב, באיזה שעה צריך לקום? אז היא אומרת, אל תדאג, אני אעיר אותך ב4 בבוקר. אמרתי, בטוח? היא אומרת לי, כן, נתקשר להעיר אותך. אמרתי, טוב. שמתי שעון, אמרתי לכל מקרה ל4:30, כי לא יודע. חשודה הבחורה הזאת שם בקבלה, ואני קם מהשעון כמובן, 4:30, אני אומר, מה קרה? משהו פה מוזר. מתקשר לקבלה מהטלפון, אומרת לי, כן, זה, בוא מהר, וזה, האוטובוס כבר נסע. אמרתי, סליחה על זה, אבל לקחתי את כל הדברים שלי, תוך 2 דקות רצתי, הייתי למטה, והם לא לחוצים, הם באקונה מטאטה, אוקיי? ואני, איפה האוטובוס?
מסתבר שהיה עוד הסעה שיוצאת ב5 של אנשים שהתעכבה גם להם הטיסה, למזלי. יצאתי איתם, עכשיו האוטובוס איתי ואוסף אנשים מאוד מלונות, והאנשים בעוד מלונות נרדמו. הגעתי לשדה בשעה 5:40, אם אני זוכר נכון, שהטיסה שלי היא ב6:40. זאת אומרת, יש לי שעה לעשות את כל הבידוק, הכל, ולהגיע. אני מתחיל לרוץ שם, ואני מתחיל כאילו באטרף לרוץ, וזה כולם שם בצ'יל. אני בא לפקידים, אני כאילו מראה להם את הכרטיס טיסה, ואני צועק, ואני אומר כאילו, הטיסה שלי עכשיו, נשאר לי איזה חצי שעה, 20 דקות לטיסה. כולם, אקונה מטאטה. עכשיו אני בטוח שאתם מבינים את המשמעות של אקונה מטאטה, אבל כן. בקיצור, הייתי בפריז, הגעתי לפריז, היה ממש נחמד בפריז, ממש קר, אני לא אוהב יעדים קרים, אני רק ביעדים חמים, תראו אותי. אוקיי, אחרי זה הגעתי לתאילנד. תאילנד אני חושב שזה יעד מטורף ומדהים. זה יעד שמשלב בתוכו גם תרבות של תאילנד, וגם את היופי של הטבע שם, האיים, הטבע הכללי שם, הכל מטורף. אנשים נחמדים, קצת משוגעים, אין מה להגיד, אבל החוויה הכללית זה כן, כנראה יש מצב אפילו שאני אשתקע בתאילנד ויגור שם, חד משמעית, העלות תועלת מטורפת. אני אתן לכם דוגמה, דירה בקומפלקס, מגדל, בריכה, חדר כושר, שומר בכניסה, ג'קוזי, סאונה, מתחם חנויות למטה, מה שאתם לא רוצים, 1,500 שקל לחודש, אם אתם רוצים מקום טיפה יותר אטרקטיבי נגיד, 1,500 שקל זה בצ'אנג מאי, אם אתם רוצים בקוסמוי, קופניאן, תשלמו 4,000 שקל לחודש, שזה מחירים פסיכיים ללקשרי שאתם מקבלים, פלוס ארוחה שלמה, פתאי, עם אוף וטופו או whatever, באמת ברמה גבוהה, 4 שקל, 5 שקל לארוחה, וארוחה שגדולה ומשביעה, ובאמת לגור שם ולחיות ולהתפנק ולעשות מסאז'ים, שמסאז'ים יש מקומות שעולה גם 15 שקל, מסאז' כל הגוף לשעה, אז זה פסיכי, וזה מטורף, וב5-6 אלף שקל אפשר לחיות כמו מלכים, אז חד משמעית, וזה מקום מאוד מאוד מודרני, יש שם הכל, זה לא מדינת עולם שלישי שאי אפשר למצוא מוצרים מסוימים או דברים מסוימים, באמת יש שם הכל, וזהו, זה תאילנד. עכשיו אני בקמבודיה, קמבודיה זה מדינה שהיא, בוא נגיד, יותר מדינת עולם שלישי, יותר פחות מפותחת, אבל יותר, זה כמו תאילנד לפני 20-25 שנה, מה שאנשים אומרים, אבל האנשים פה מדהימים, האנשים פה הרבה יותר נחמדים מהתאילנדים, הם הרבה יותר, בוא נגיד, תמימים, חמודים, הם לא, מרוב שלא נעים להם, הם לא יבקשו מכם דברים, סתם דוגמה, אם עכשיו אתם תחנו במקום לא טוב, הם לא יגידו לכם, לא יחנתם במקום לא טוב, הם פשוט ייקחו לכם את הקטנוע בעצמם, ויבקשו סליחה ויזיזו לאיפה שצריך לשים. מאוד אנשים כאילו מנומסים, תלוי באיזה ערים ובאיזה מקומות, יש פה גם מן הסתם ברדק וזה, אבל אני דווקא קמבודיה התרשמתי לטובה. זה מקום כזה מטורף, שבואו אני אגיד לכם מה, אפשר לקנות פה תנין. ממש, ללכת לחנות ולקנות תנין, שיהיה לכם תנין מחמד. אז יותר מזה, אני לא יודע, קמבודיה זה מטורף, יש פה, אפשר לעשות פה מלא דברים, יש פה מקדשים יפהפיים, טבע מטורף, וזהו, הזמן שלנו יתקרב לסיום. אני מקווה שנתתי לכם הרבה מאוד דרך. אם יש לכם עוד שאלות לשאול אותי, אני אשמח שתשאלו אותי, אני אעשה באינסטגרם לעתים יותר תכופות שאלות ותשובות, או בכללית תשלחו לי הודעה, ותמיד תשאלו אותי ודברו איתי, וזהו, אני שמח על הפרק הזה, אני מקווה מאוד שתרמתי לכם, ונתראה בפרקים הבאים.